ארגז הכלים זה מוצר שלנו כאן במעיין יצא להכיר בשנתיים האחרונות, וזה מוצר שאצלנו עשה פלאים. זה כלי בתוך ארגז הכלים שלנו, של אנשי המחירות. והצלחנו להגיע ללמעלה מ-40 לקוחות חדשים בשנה. ארגז הכלים של דן אנד ברדסטריט עזר לנו בעצם לקפוץ במחירות, בעסקאות ובעצם בפניות לבעלי עסקים רלוונטיים שהתאימו לעסק שלנו. אני משתמשת במערכת של ארגז הכלים שעוזרת לי לפלח בצורה מאוד ממוקדת את הלקוחות שלי שאני רוצה, לקוחות פוטנציאליים. יש לי מגוון מאוד רחב, והמערכת עוזרת לי לפלח בצורה מאוד מדויקת את מה שהכי קרוב להיות מה שאני צריכה. דן אנד ברדסטריט עם הצוות הנפלא שיש להם יודעים לתת הרבה מעבר למה שאתה מצפה לקבל. אני חושב שמי שעדיין לא עובד עם דן אנד ברדסטריט, כדאי מאוד שיעשה את זה עכשיו. בעזרת המערכת השיווקית ידענו לייצר לסוכנים לידים, שרצינו להגביר את הפעילות ואת מאגר הלקוחות שלנו באותו אזור גיאוגרפי. ארגז כלים חשף אותנו לפלח שוק חדש לגמרי, שלא היה נגיש לנו בשום צורה אחרת. אני חייב להמליץ בחום על השירותים של דן אנד ברדסטריט, ובאמת אני פשוט מרגיש שזה שותפים לדרך.